מהחברים של עמית. טוב, אז כן, אני עוזר לו בערוץ, אני אעזור לו בערוץ, אז כן, בינתיים אנחנו נשחק ברבלייד, רוצה? יאללה, קדימה. אז כן, זה סרטון ראשון שלו, אז הוא נותן לי לדבר כאילו, כי אני יותר מבין בתחום של יוטיוב, יש לי 80 סאבים, אז כן, הערוץ שלי בדסקריפשן, אני מקווה שתזכור לשים אותו, כן? אז כן, אני בעצם האונר של רבלייג', אז כן, שלום. יאללה, יאללה, איפה אתה? אני יחצתי לך ידיים. אני קורא פה 3 אנשים. אין נובים טילים. הנה אתה. אסור פוטים, רק שתדע. אחרי זה אנטי צ'יט שלי ייתן לך בנה. ואם אתם שואלים למה יש אנשים עליכם שאתם מרביצים, אבל לא, אם אתם שואלים למה יש אנשים עליך כל פעם שאתה מרביץ, אז זה האנטי צ'יט, כאילו, כדי לדעת אם נגיד יש לך קילאורה, אז זה אנטי צ'יט. וואי, פקב, בואו ספרד. אני מלך בר שרץ לי. כולם פה כל הזמן עושים עליי טארגט בגלל שאני האונר. איתנו בארמור, כאילו. אמ, כמה כסף יש לך? כמה טוקנס יש לך? 14 אתה צריך עוד מעט, אז ב-50 אם אני לא טועה, או 40, אתה יכול לקנות את הגולד, לא? 75? נכון, צודק. כן, אבל יש לכם לכל אחד מכה מיוחדת. אה, כן, כי זה כאילו ברבל אייג' יהיה לך לאגים. כי ברבל אייג' יש פה מלא אנשים וזה לאגים. כן, אז כן, זה בסך הכל כאילו הסרטון הראשון שלו, אז פרגנו לו בלייק. זה בנדיקם פרוץ. ווינדוס היא יכולה לצלם חצי שעה, שעה ו2 שעות אם אתה רוצה רק. ועכשיו אני ארוג אותך. יש! אני ארוג אותך, נו! לא. ואם אתם שואלים למה יש לי דברים כל כך כמעט גרועים, ואני האונר בגלל שאני לא הרבה משחק, קיסולי אותך לא מאמין, בגלל שאני לא הרבה משחק פה, אני לא הרבה משחק ברבל אייג' כי אני יותר משחק כמו שרתים אייפיקסל וכאלה, כי האנטי צ'יט פה זה האנטי צ'יט הכי טוב בעולם. אוקיי, אני לא יודע איך עושים את זה. למה שיהיה... לא, יש לך לאגים, כי אתה ברבלייג' יש פה מלא אנשים עכשיו. נו ו? נו. לא, אבל פה יש ברקים וכל אלה, בגלל זה.
אז פרגנו בלייק. ביי!